שלום. כמה שהיא מרשה לי. נראה לי כ-90%. תלוי למה. באינסטגרם אני די חשופה. חשבון שלה מופיע אצלי בטלפון. בוואטסאפ פחות. הוא מספר מה שהוא רוצה ואני נוטה לסמוך עליו. מסתכלת, מחטטת. די, יש לך זמן. את הולכת לישון, לוקחת את הטלפון ופשוט מסתכלת. לא הרבה. כמה שהיא חשופה עד עכשיו, מספיק. ביוטיוב עם המוזיקה, איך זה נקרא? כן, עם זה. את יותר צופה ביוטיוב, נכון? אמא בפייסבוק ובאינסטגרם כל הזמן. טיק טוק. כן, כן. תגידי יוטיוב. תצחק בברול סטאר. לא. תגידי יוטיוב ופודרה. יוטיוב ומה? מה זה? פודרה. מה זה? לא. איך הוא מוביל אותי? הוא יודע שאחרי 8 עדיף שלא. עדיף. 9:30. זה יהיה פחות. שעה מהרגע שהם מגיעים מבית ספר, מותר להם להיות בטלפון עד 7:00. מי שלא יספיק, ב-7:00 זה לא יקרה. אין הגבלה. תמיד. בטח, לפעמים בבוקר, שהוא צריך להתארגן לבית ספר, אז אני באה להעיר אותו. לא, זה לא שאני רק בטלפון. אני גם עייף, אין לי כוח. כשנקענו לפה בדרך, אני מדברת ומדברת ומדברת, ופתאום הוא אומר לי, אמרת משהו? וכאילו, דיברתי כמעט כל הדרך לעצמי. מה מפריע להם? אז זה אנחנו בתוך הראש שלהם עם מוזיקה? אבל לפעמים את רוקדת גם בלי מוזיקה, אז זה כאילו... יואו, מה זה משנה? היא בלי טיקטוק, היא מתחילה לרקוד, וזה נראה כאילו... מה הבעיה שלי? ברגע אני מנצח. אני צריך לדעת איפה זה CDM. את לא תביני. אני לא מסגרת. זה עמדות. הוא ב-CM! מי? CM! מה זה? מסי! היא יכולה לעשות חישוב לפי השלילה, כאילו מתי היא לא, שזה בבית ספר. כמה שם שעמם לי! אבל הוא יכול להגיע לגלישה של איזה 3-4 שעות ביום. 8. לא, אל תגזי, מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום 8? 8-9 שעות. יו, היה לי פעמים שהייתי 14. להמשיך לפי שעה זה? אינסטגרם זה אצלה, טיק טוק, אין לי מה לעשות שם. כן? יש איזה יוטיובר, קוראים לו גיא טיווי, הוא כזה מגנוב כזה, את מכירה את העיני? מאיפה שומעים כאלו? בטוח לא בבית. אבל העיקר שזאת שעוקבת אחריה תהיה לבושה. אבא, אל תדבר על זה. כאילו, הנבא הכי גס ונורא זה שקים קרדשיאן מצלרת כאילו בנות עם החזה, כאילו לא באמת, אבל... דור לא מובן. כן. תלוי את כמה רמת ההתעניינות של זה. אבל רק תופעות אלימות, כי היא יכולה לעודד אותי, אבל בדברים כאלה, כאילו, שהיא יכולה לעקוב אחריי ולספר לעוד אנשים, אז לא. כמה שאני מנסה לשלוט בזה ולגונן עליה, לא באמת תמיד אפשר לדעת לכל מה שהיא נחשפת. אבל אתה יודע שאם דברים חס וחלילה מטרידים או זה, אתה ישר אומר לי ולאבא, נכון? כן. זה משהו שהוא לא בטוח, אבל כאילו... אפשר לעשות אותו בטוח. כן, אפשר לעשות אותו בטוח. אפשר לעשות אותו בטוח. זה מה את מדברת. סיימנו? איזה התרגשות, אמא. אפשר לעשות אחר כך מיוזיקלי.